מכל טוב הארץ. נראה שאין משבר אקלים, אין משבר מזון, אין משבר דמוקרטיה. טוב לנועם. בוועידת האקלים של הארץ. כן. יפה ורב פעמי. לפחות זה. לפחות זה, לפחות זה. נראה מה יהיה בהמשך היום, אבל כן. למה את מצפה? בוא נראה לאיזה התחייבויות או... מה, איזו בשורה תצא מפה, נזכרתי. נראה לי שאת אופטימית מדי. מסביב לכל ההמולה לא אופטימית. אבל בוא נראה, תן להם שם. והנה הכוס הרב פעמית. כל הכנס הוא ברב פעמי. ונועם עמדה את כל התור כדי להגיע לכוס הזו. גיבורה. כן. גיבורת מעמד הפועלים.